שלום לכם, שמי אילנה טובין ואני חברת סגל באקדמיה למערכות יחסים. יש הרבה מאוד תחומים שאנחנו נזרקים אליהם בחיים בלי שום ידע, בלי שום כלים, ואנחנו צריכים לשחות. אחד התחומים האלה זה תחום מערכות היחסים. גם אני, גם את ובוודאי גם חברות שלך ונשים שאת מכירה מסביבתך עברתן ואתן עוברות, נכנסות למערכות יחסים שנגמרות, ואז נשאלת השאלה, מה לא עבד, מה לא היה בסדר, איפה טעיתי, האם אני טעיתי, האם הוא לא היה בסדר, מה לא היה בסדר, מה לא עבד. בקיצור, אנחנו במין סוג של בלבלת, ואנחנו יכולים לקבל עצות, ללכת לפנות לכל מיני גורמים ולקרוא ברשת, יש המון חומרים, וזה לא תמיד עוזר. אנחנו כאן באקדמיה למערכות יחסים עשינו מחקר של כמה שנים, בדקנו וגיבשנו ופיתחנו קורס ייחודי שיכול לחסוך לך ולחברות שלך המון זמן של ניסוי וטעייה, של כישלונות ושל תסכולים ממערכות יחסים. ובקורס הזה אנחנו בעצם נותנים כלים שעוזרים לכל אחת להכיר את טיפוסי הגברים, את הפסיכולוגיה הגברית, לדעת איך לתקשר עם גברים בצורה מיטבית, ועוד הרבה דברים שבאמת אנחנו חושבים שזה הקורס שבאמת יעזור, מין סוג של, אנחנו מקדימים תרופה למכה. במקום לבזבז הרבה זמן על מערכות יחסים כושלות, בואו אלינו לקורס, בואי אלינו לקורס, ובאמת תצאי מכאן עם הרבה ידע, וזה יחסוך לך הרבה מאוד זמן. אז אנחנו מחכים לך.